איזה זמן עד שהיו רואים מרחוק את האילן. עכשיו, מה קרה? שימו לב, רבי נחמן אומר, גם אחרי שכל הכוחות שלך מאוחדים ואתה השארת קו וכו' וכו', עדיין אתה לא מיד מגיע לאילן. גם אחרי שאתה בטוח באיזה דרך ללכת לאילן, אתה לא מיד מגיע לאילן. רבי נחמן אומר, והלכו איזה זמן, הם עדיין היו צריכים לצעוד בדרך עד שהיו רואים מרחוק את האילן. זאת אומרת, קודם כל, אתה צריך שכל הכוחות שבך יהיו מאוחדים, שכל הכוחות שבך יהיו מתוקנים, שתהיה תכליתי בכל, שתהיה אמיתי בכל, שתהיה מדויק בכל. שזה עצמו לוקח זמן. אחר כך, מה שקורה זה שאחרי שהמוח שלך מיושר, עכשיו בעצם אתה מבין באיזה דרך צריך ללכת כדי להגיע אל השכל של האחדות. ואז אתה לא מיד מגיע. עכשיו אתה הולך עוד זמן עד שאתה רואה מרחוק, אתה רואה את האילן. זה לא שישר אומר, טוב, עכשיו הבנתי את הדרך, עכשיו אני אלך, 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 אלך ויגיע. לא. עכשיו אתה תלך, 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 ואז אתה תראה את האילן מרחוק. זאת אומרת, גם לראות את האילן מרחוק, גם זה צריך זמן ומאמץ. שזה בעצם אומר, כמו על הבת מלכה בעבדת בת מלך, על הבת מלך, בסיפור מעבדת בת מלך, שהוא הבין, כתוב שהוא לקח לו מזונות וישב אצל גביר אחד, כי הבין שצריך לשום שכל כדי להוציאה. זאת אומרת, הוא קלט שעכשיו יש פה איזה דרך מסוימת ועכשיו אמור לקחת זמן. עכשיו לקח להם זמן, קודם כל הם הבינו שיש אילן. עכשיו, אחר כך הם הבינו מה הדרך אל האילן. אחר כך הם הלכו בדרך אל האילן, עכשיו הם רואים את האילן מרחוק, ועכשיו מה יקרה? והסתכלו וראו, והנה אין האילן עומד במקום כלל, כי אין לאילן מקום כלל, ומאחר שאין לו מקום, איך אפשר לבוא אליו? זאת אומרת, זה בעצם מרמז על האדם שעובר דברים ודברים ודברים ודברים, ומיישר את עצמו וכו' וכו', עובר את כל מה שעובר, וקולט בכלל שיש אילן, קולט בכלל שיש אילן, מה הכוונה קולט שיש אילן? קולט שיש שכל מסוים, שיש דבר מסוים, שאם יהיה לך אותו תמיד יהיה לך טוב, תמיד יהיה מאושר, כל הרצונות שלך יהיו מלאים וכו' וכו'. ואחר כך הוא עובר עוד ועוד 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 דברים, כדי שהוא בכלל יהיה ראוי להגיע אל האילן הזה. ואחר כך הוא עובר עוד ועוד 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 דברים שצועד בדרך אל האילן הזה, זאת אומרת הוא צועד אל השכל של האחדות. ואחר כך, אחרי שהוא עבר את כל הדברים האלה, עכשיו הוא רואה מרחוק את השכל של האחדות, ומה הוא קולט? שהוא לא יכול להגיע אליו. אין שום אפשרות בעולם להגיע לשכל של האחדות. אחרי שהבנת שאולי יש אחדות, והבנת מה הדרך אל האחדות, והתקרבת לאחדות, עכשיו מה התובנה הגדולה ביותר שקיבלת? שאי אפשר להגיע לאחדות. לכן אני תמיד אומר שהאינדיקציה של האדם לדעת האם הוא קרוב או רחוק מהאחדות, אחת מהאינדיקציות זה עד כמה הבנת שאתה לא יכול להתקרב לאחדות. כי האחדות היא פרדוקס, וכל זמן שאתה לא מבין את הפרדוקס, כל זמן שאתה לא מבין שהדבר בלתי אפשרי, אתה עדיין לא הבנת בכלל את האחדות. כל זמן שבן אדם חושב שהוא יכול להתקרב לאלוהים, אז הוא כסיל, כי הוא עוד לא הבין שלאלוהים אי אפשר להתקרב. רק אחרי שתבין שאלוהים אי אפשר להתקרב, רק אז אפשר להתחיל לדבר על איך להתקרב אליו. ולכן, הרבה פעמים בן אדם שמתקדם רוחנית, הוא כביכול חווה שהוא בכלל מתרחק. הוא אומר, רגע, לפני שהכרתי את אליעד, לדוגמה, אבל אני אסביר את זה פשוט. בן אדם, נגיד, היה בכל מיני שיטות רוחניות וחשב שהוא מתקדם. ואז הוא נגיד מכיר אותי, אליה, נגיד את החשיבה, ואז הוא מתחיל לשאול שאלות וזה וזה, ואז הוא מגלה שהדבר בלתי אפשרי לביצוע, ואז הוא אומר, רגע, אני כבר הולך אחרי אליה, ועכשיו אני מרגיש שאני עוד יותר רחוק בכלל. למה עוד יותר רחוק? כי קודם חשבתי שאני יכול להתקרב, עכשיו בכלל הבנתי שאני לא יכול להתקרב. ואז אדם חושב שהוא התרחק מהאחדות, אבל פה כתוב הפוך, כי כאשר תתקרב אל האחדות, אתה בעצם תבין, אחד מהדברים שקורים לך בדרך אל האחדות, זה שאתה מבין שאתה לא יכול להשיג אותה. זה שקיבלת שכל להבין שאתה לא יכול להשיג את האחדות, זה עצמו חלק מההתקרבות שלך לאחדות. זה מה שאמרו,
ומאחר שאין המקום איך אפשר לבוא אליו, הם בעצם ראו שהאילן, העץ של האחדות, יש אילן, כן, יש אילן. יש אילן, יש שכן של אחדות, אבל איפה הוא נמצא? בשום מקום. עכשיו, אם הוא לא נמצא בשום מקום, אם הוא נמצא באוויר, אם הוא נמצא... אין לו מקום, הוא לא נמצא בתוך שום מקום, אז איך תגיע אליו? זאת אומרת, כבר הלכת, התקדמת עכשיו, אתה אומר, או, עכשיו הבנתי שאני לא יכול להגיע. זה גם כן המון שכל, גם בן אדם שיבין שהוא לא יכול, גם צריך הרבה מאוד שכל. בכל מקרה, הרעיון הוא פשוט, שימו לב, יש בזה המון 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 שכל להתבונן פה בדבר. שימו לב, מה החוויה, מה החוויה שהייתה להם לפני שהם הגיעו בסוף אליה, אל האילן, כי בסוף הם הגיעו אליו? מה הייתה החוויה שהם לא יכולים להגיע אליו? זאת אומרת, כל זמן שאתה חושב שאתה יכול להגיע אליו, אתה אומר, כן, אולי יש איזה דרך, אולי פה, אולי שם, אתה עדיין רחוק מהאילן. עכשיו אני אגיד יותר מזה, למה? כי מהות האילן פירושו שהשאלה מתהפכת לך לתשובה. שהשאלה מתהפכת לתשובה לך. ועכשיו, יש את הכסילים שהם מאמינים שאי אפשר להתקרב לאלוהים. הם מאמינים, הם פסיכים, מאמינים, אי אפשר, לא הרני אדם וחי, כל מיני מעל השכל, כל מיני סיסמות, נבורות כאלה ואחרות, כל מיני שקרים כאלה ואחרים, שאומרים אדם לא יכול להתקרב לאלוהים. למה? כי הם טיפשים ולא מבינים שאפשר. עכשיו, יש את החכמים שחוקרים, חוקרים, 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 ומבינים שלהתקרב לאלוהים, מבינים מה זה אלוהים, ואז הם מבינים שאי אפשר להתקרב לאלוהים. מסיבה מאוד מסוימת. למה? כי הם מגיעים לפרדוקס מסוים. כי הם חוקרים את השאלות של החלל הפנוי, והם מבינים את השאלות של החלל הפנוי, ואז הם מבינים שהם בעצם לא יכולים לפצח את החלל הפנוי. ולהתקרב לאלוהים פירושו להבין את שאלת החלל הפנוי על בוריה. להתקרב לאלוהים, להגיע לאילן שנמצא מחוץ למקום, פירושו להבין בשלמות למה אתה לא יכול להתקרב אליו. ההבנה בשלמות למה אתה לא יכול להתקרב אליו היא זו שמקרבת אותך אליו. עכשיו, ולמה? כי האחדות, איך האדם חווה את האחדות? בשכל, כן? הוא מגיע לזה בשכל, ואז הוא גם חווה את זה ברגש. אבל בכל מקרה, אתה צריך גם בשכל להכיל את שני ההפכים. עכשיו, איך אתה מכיל את שני ההפכים? על ידי שבשכל שלך, אתה מבין שבעצם יש שאלה של שני ההפכים. כל זמן שלא חווית בעוצמה של 100%, בעוצמה אינסופית, את השאלה של ההפכים, של הפרדוקס המוחלט, כל זמן שלא חווית ב-100%, שאין לך שום אפשרות להסביר בשכל את המציאות, אתה עדיין תישאר בגיהנום, בתוך המקום. רק כאשר אתה מבין ב-100%, באינסוף אחוז, רק כאשר אין לך צל צילו של ספק, שאין לך שום אפשרות להבין בשכל את המציאות, בשום צורה, בשום רופת, בשום עניין, בשום דבר, רק כאשר אתה מבין שאתה לא מבין שום דבר, רק אז, אבל באופן מוחלט, לא באופן חלקי, לא שאתה פסיכי כסיל שמאמין שאי אפשר להבין. רק כאשר אתה מבין באופן מוחלט את כל המציאות, ומבין באופן מוחלט שאתה לא מבין שום דבר במציאות, שום דבר, זאת אומרת שום דבר בשום עניין, בשום נושא, בשום דבר, כי אתה חווה פרדוקס אינסופי בכל הבנה והבנה שיש לך. למה אתה לא יכול להבין? ובגלל שיגונות כאלה אחרים. כי אתה פשוט חווה פרדוקס, דהיינו דבר שסותר את עצמו מצד עצמו, מצד מהותו, בכל מחשבה ומחשבה, שכל מחשבה ומחשבה שיש לך בראש היא פרדוקסלית. שאתה לא מצליח לחשוב על, שאתה לא מצליח לחשוב על שום דבר שאין בו סתירה עצמית. כל מחשבה שאתה חושב יש בה סתירה. אתה לא משוגל לחשוב על שום דבר, האדם מגיע בחקירה למצב שלא משנה מה הוא חושב עליו, הוא קולט שמשהו פה לא מסתדר, לא משנה איזה מחשבה, לא משנה מה, הוא חושב את המילה אני, חושב את המילה לא אני, חושב את המילה קיר, חושב את המילה תרנגול, לא משנה. כל המחשבה החשבה שהוא חושב, הוא חווה אותה ככאב ראש. למה? כי כל המחשבות
הוא חווה את הפרדוקס של הצמצום בעצם. שזה בעצם שהם ראו שלאילן אין מקום. רגע, השכל הזה בכלל, אי אפשר להבין אותו. אין אפשרות להבין. זאת אומרת שהחוויה של החוסר הבנה, היא בעצם נמצאת, היא המפתח להבנה. כי רק אחרי שאתה מבין שאתה לא יכול להבין, אז משהו משתנה לך בראש, ואתה אומר, רגע, השאלה הזאת שכל דבר הוא פרדוקס, זה לא שאלה, זה בכלל תשובה. התשובה היא שבאמת הכל אחד, והיש והאין הם אחד. ואנחנו בצמצום לא חווים את זה ככה, ואז בכלל השאלה מתהפכת לך לתשובה. בכל מקרה, הדגש פה בעניין, שתבין שכאשר אתה מתחיל להבין שאתה לא מצליח להבין, כי אתה אומר, רגע, איך אני אבין את הסיבה הראשונה? אבל מה קדם לה? מה היה לפני השורש? מה היה לפני הסיבה הראשונה? מה הסיבה של הסיבה הראשונה? מה השורש של השורש? מי ברא את אלוהים? כל השאלות האלה, ברגע שאתה מבין שאתה לא מתחיל להבין, ואתה מעמיק ומעמיק ומעמיק, ככל שאתה מבין טוב יותר שאתה לא יכול להבין, וככל שחוויית החוסר הבנה מתפשטת אצלך על כל הדברים, עד שאתה מגיע למצב שאתה לא מבין שום דבר, בשום נושא, אתה לא מבין מה זה יד, אתה לא מבין מה זה בית, אתה לא מבין כלום, אתה לא מבין שום דבר, אתה לא מבין, אז בסוף מתהפך, ואז אתה מפחד שאתה הולך להשתגע, ואתה נלחץ, ואז הכל מתהפך לך לחוויה אחרת, לחוויה של אחדות בכלל. בכל מקרה, הם הבינו שהאילן לא עומד במקום כלל. כי אין לאילן מקום כלל, האילן הזה נמצא בכלל מחוץ למקום, איך אפשר להגיע אליו? עכשיו, אני פה הסברתי כל מיני הסברים בדרך, אבל אני אסביר יותר פשוט את משהו שיותר תואם את מה שקורה פה. הם בעצם הבינו שהדרך למלא את כל הרצונות זה על ידי שלא יהיה לך רצון, לצורך העניין. וכאנלוגיה, אני רק לוקח את זה כנתיב אחד. והם בעצם הבינו שמאחר שאין לו מקום, איך אפשר לבוא אליו? זאת אומרת, הם הבינו מאחר שבסופו של דבר אתה צריך להיות ללא רצון, אז איך אפשר לבוא אליו? כי אם אני ארצה לבוא אליו, אז זה בעצם נוגד את מהותו שהוא ללא רצון. מה שאני בעצם אומר, הם קלטו שאין שום אפשרות שבן אדם יחווה את השלמות. כי עצם הרצון שלך להתקרב לאלוהים, זה עצמו מרחיק אותך מאלוהים. עצם זה שאתה מנסה לא לעשות, זה עצמו לעשות. זה שאתה לא רוצה לרצות, זה שאתה רוצה לא לרצות, זה עצמו צרה צרורה. זה שאתה רוצה להיות מאושר, זה עצמו חוסר אושר. כן, בדיוק הפוך. זה נקרא שאין לאילן מקום, מה הכוונה אין מקום? אין אחיזה, אין אפשרות להגיע אליו. אתה לא יכול להגיע לאילן הזה, אין לו מקום בכלל. ואי אפשר לבוא אליו, כי יש פה פרדוקס, איך נגיע אליו? אנחנו לא יכולים לצאת מחוץ למקום, זה כמו ללכת לשום מקום. איך אתה יכול ללכת לשום מקום? כמו תנסה לא לרצות שום דבר, תנסה לא לנסות. איך אפשר לנסות לא לנסות? איך אפשר? ואני, היינו זה ההוקיר, הייתי גם כן שם עם האם, ואמרתי להם, אני יכול להביא אתכם אל אילן. שימו לב, שמתי פגש אותם הקבצן עם הגיבנת, רק אחרי שהם הבינו שהם בטוח רוצים להגיע לשם, ושהם הבינו שבטוח שהם לא יכולים להגיע לשם. רק אחרי שהיה להם בטוח שהם רוצים לבטל את הרצון של עצמם, לבטל את הישות העצמית של עצמם, בוא נקצין יותר, לא רק לבטל את הרצון, לבטל את הישות העצמית. רק אחרי שהם הבינו שהם רוצים לבטל את הישות העצמית של עצמם, ורק אחרי שהם הבינו שהדבר הזה לא אפשרי, כי אתה לא יכול באמצעות הישות של עצמך לבטל את הישות של עצמך, רק אז הם בעצם פגשו את ההוקר, את הקבצן עם הגיבנת. כי יש בעולם שלנו הרבה שיטות רוחניות שכולם מזבלות אותך מכיוונים אחרים. ואחרי שתעבור את כל הקשקשת של כל השיטות הרוחניות בעולם, עכשיו תגיע לשיטה הרוחנית של הקבצן האמיתי. כי הוא רק אחרי שתבין ששום שיטה לא עובדת, רק עכשיו תתחיל להתייחס ברצינות למה שמדברים איתך. כי כל זמן שאדם חושב שיש הרבה שיטות, יש הרבה דרכים, אז הוא אומר, בסדר, יש פה עוד שיטה. יש עוד שיטה, בסדר. מה שאליעד אומר, מה שרבי נחמן אומר, בסדר, זה עוד שיטה. יש הרבה שיטות. אבל רק אחרי שאתה מבין ששום שיטה לא עובדת, ואחרי שאתה מבין שאתה בברוך מאוד רציני, כי אתה בכל זאת צריך להצליח, עכשיו אתה אומר, עכשיו הקבצן
מתחיל לדבר איתך. כי רק אחרי שהם הבינו שאי אפשר לצאת מהמקום, והם הבינו שהם בכל זאת צריכים להגיע לאילן שנמצא...